האיש הזה נעל את הבת שלו במרתף ל-24 שנים והכריח אותה ללדת לו 7 ילדים. אוקיי, קחו משהו לשתות, קחו חטיף, זה אחד ממש מטורף. ויש אפילו סרט על המקרה הזה שאני ממש ממליצה לכם לראות. אז זה ג'וסף פריצל, והוא ואשתו רוזמרי גרו באוסטריה עם 7 הילדים שלהם. אבל לג'וסף תמיד הייתה אובססיה קצת מוזרה לאחת מהילדות שלהם, אליזבת. עכשיו, כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם מהכיוון של הסרטון הזה, כשאליזבת הייתה בת 11, ג'וסף מתחיל לתקוף אותה מינית. עכשיו, עובדה קצת מדרידה, אבל אם אני הייתי צריכה לשמוע את זה, גם אתם צריכים לשמוע את זה. ג'וסף אמר שהוא בחר ספציפית באליזבת, כי היא הילדה שהייתה הכי דומה לאמא שלו הביולוגית. כן. איכס. עכשיו, אליזבת ניסתה לברוח מהבית כמה פעמים כשהיא הייתה ילדה קטנה, אבל בגלל שהיא הייתה קטינה, כל פעם שהמשטרה מצאה אותה, היא פשוט החזירה אותה חזרה הביתה לתוקף שלה. הם אפילו לא ניסו לחקור ולברר למה הילדה הקטנה הזאת כל הזמן בורחת מהבית ולא רוצה לחזור. כשאליזבת הגיעה לגיל 18, היא סוף סוף יכלה לצאת מהבית לתמיד. היא רצתה להירשם לקולג', להשיג עבודה טובה, וסוף סוף לברוח מהמציאות המעוותת שהיא הכירה עד היום. אבל לאבא שלה, ג'וסף, היו תוכניות אחרות. במשך 6 השנים האחרונות, לג'וסף היה פרויקט צד כזה. הוא אמר למשפחה שהוא משפץ את המרתף של הבית, אבל מה שהוא באמת עשה היה לבנות כמו סופר כלא מוזר במרתף עם כל מיני חדרים ממש מתחת לבית שלהם בלי שאף אחד ידע. עד שיום אחד, קצת אחרי יום הולדת ה-18 של אליזבת, ג'וסף מבקש ממנה לעזור לה לסחוב משהו כבד למרתף שהוא בונה. וכשאליזבת מגיעה למטה ונכנסת למרתף, הוא נועל אותה שם, ושם היא תישאר ל-24 שנים הבאות. בלי אור שמש, בלי אוויר נקי, בלי שום דבר לעשות או אף אחד לדבר איתו. הבן אדם היחיד שעוד היה לה קצת תקשורת איתו היה אבא שלה, שהיה יורד באופן קבוע למרתף להביא לה קצת אוכל וכמובן לתקוף אותה מינית שוב ושוב ושוב. כששאר המשפחה שמה לב שאליזבת נעלמה, הם כן דואגים ומדווחים למשטרה, אבל ג'וסף מכריח אותה לכתוב מכתב בכתב יד שלה שאומר שהיא ברחה מהבית, היא מצטרפת לקאט ושלא ייצרו איתה יותר קשר. עכשיו כן, אני מסכימה איתכם, זה קצת חשוד ומוזר, אבל בגלל שהיא ניסתה לברוח מהבית כמה פעמים כשהיא הייתה ילדה והמכתב היה בכתב יד שלה והיא מעל 18, אין כל כך מה לעשות לגבי זה. בקיצור, האמינו למכתבים ולא עשו כלום כדי להמשיך לחפש אותה. עכשיו אני מזכירה לכם שכל הזמן הזה אליזבת נמצאת במרתף ממש מתחת לרגליים שלהם והם לא יודעים את זה. לפחות הם טוענים שהם לא יודעים את זה. ניגע בזה אחר כך. אחרי 5 שנים שלמות בשבי, בגיל 23, אליזבת יולדת לאבא שלה את הילד הראשון שלהם ביחד. אחד מתוך 7 ילדים שהיא תלד לו בהמשך. לאבא שלה. כלומר הוא גם אבא שלהם וגם סבא שלהם. חולני. אחד מה7 תינוקות האלה גם נולד ממש חולה, אבל ג'וסף לא רצה לחשוף את עצמו ואת כל מה שקורה, אז הוא פשוט נתן לו למות שם. באיזשהו שלב, ג'וסף מבין שאין מקום במרתף לכל כך הרבה ילדים. אז כשאליזבת יולדת את 3 הילדים הכי צעירים שלה, הוא לוקח אותם ממנה, שם אותם בסלסלה מחוץ לבית של המשפחה, ומשכנע את כל המשפחה שאליזבת השאירה אותם על סף הדלת שלהם, כי לא היה לה אפשרות או שהיא לא רצתה לגדל אותם. ומשום מה אף אחד לא חושב שזה מוזר יותר מדי, אז הם פשוט לוקחים את הילדים ומגדלים אותם כאילו הם חלק מהמשפחה כרגיל. בלי שהם ידעו שאימא שלהם והאחים שלהם כלואים במרתף מתחת לרגליים שלהם. וכאילו זה לא מספיק חולני, ג'וסף היה מצלם את הילדים הצעירים יותר שחיו חיים רגילים, עושים דברים של ילדים רגילים כמו משחקים בשלג וחוגגים ימי הולדת ושוחים בבריכה, ומראה את התמונות לילדים הגדולים יותר שכלואים במרתף כדי להראות להם מה הם מפסידים ופשוט לעשות להם רע. באמת הוא פשוט בן אדם רע, כאילו אין לי פשוט בן אדם רע. ואם כמוני אתם שואלים איך המשפחה לא שמה לב או ראתה שום דבר במרתף במשך כל כך הרבה שנים, אז קודם כל הם טוענים שג'וסף אסר עליהם לרדת למרתף, שזה חשוד בפני עצמו, אבל סבבה. ובנוסף, ג'וסף בנה את המרתף בדרך כזאת שיש חדר שנראה רגיל כמו חדר עבודה עם דלת כזאת, האדום הזה למעלה, שהיא מובילה לכל ההמשך של המרתף והכל, והיא הייתה מוסתרת מאחורי מדף של ספרים. ככה שאם אתה נכנס למרתף, זה נראה כמו פשוט חדר רגיל, חדר עבודה כזה. ורק אם אתה יודע להזיז את המדף של הספרים ולהיכנס בדלת האדומה הזאת שמאחוריה יש את איזה 8 דלתות אחרות, אז אתה מגיע לאליזבת והילדים וכל הכלא המוזר שהיה שם. בואו נקפוץ קדימה ל-2008. אליזבת נעולה במרתף כבר 24 שנים עם 3 מהילדים שלה, ואחרי 7 לידות בסך הכל. הילדה הכי גדולה שלה שכרגע בת 19 נהיית ממש חולה. קירסטן, הילדה בת 19, חייבת לקבל טיפול רפואי וללכת לבית חולים או שהיא כנראה לא תשרוד. אז כמובן שאליזבת ממש מתחננת מג'וסף לקחת אותה לבית חולים ולטפל בה. תזכרו שהילדים האלה הם ליטרלי כל מה שיש לה בעולם. בהתחלה הוא אומר ממש לא ולא מסכים לקחת אותה כי הוא מפחד שהוא יתפס, וכנראה שהחיים של הילדה
נכדה שלו לא שווים את זה בעיניו. אבל בסוף הוא שינה את דעתו. אם תשאלו אותי, זה בגלל שהוא פשוט הבין שזה הרבה יותר קשה להסתיר גופה של ילדה בת 19 מאשר התינוק שהוא הסתיר בעבר. זה לא כאילו יכול פשוט לשים בשקית זבל גופה ענקית של ילדה בת 19 ולקחת אותה למעלה במדרגות ולהוציא אותה החוצה. זה הרבה יותר מסובך. אבל בין אם זה באמת הסיבה או לא, מה שחשוב זה שהוא סוף סוף משתכנע ולוקח את קירסטן לבית חולים. עכשיו, בבית חולים הרופאים ממש מתחילים לחשוד. קירסטן נמצאת במצב מזעזע, לא רק בגלל המחלה שלה, העור שלה ממש חיוור, השיער שלה ממש לבן. תזכרו שהיא לא ראתה אור שמש כל החיים שלה. אז בית החולים פונה למשטרה שמנסים לדבר עם ג'וסף בהתחלה, אבל הוא לא כל כך מועיל ולא מוסר שום מידע, והם ממש מתחילים לחשוד בו. בסופו של דבר הם מבקשים לדבר עם אליזבת, וג'וסף כל כך מטומטם ויהיר ובטוח שאליזבת באיזושהי מערכת יחסים מוזרה וחולנית איתו, שהוא אשכרה נותן לה לצאת מהמרתף ולדבר עם המשטרה. פעם ראשונה שהיא יוצאת מהמרתף הזה אחרי 24 שנה, והוא חושב לעצמו בראש, היא לא תלשין עליי. עכשיו, הדבר המפתיע זה שבהתחלה היא באמת לא מלשינה עליו, היא ממש מנסה להתחמק מזה. כנראה כי היא מפחדת ממנו והיא לא כל כך יודעת מה לעשות, כאילו שוב, היא נעולה שם 24 שנה. אבל המשטרה לא קשה לשים לב שגם שם משהו לא בסדר. גם אליזבת סופר לבנה, העור שלה כמעט שקוף, השיער שלה לבן, יש לה מלא בעיות בריאותיות. בקיצור, הם רוצים להגיע לשורש העניין, להבין מה קורה שם, אז הם מתחקרים את אליזבת ממש כמו שצריך, עד שהיא נשברת ומספרת להם הכל. אז המשטרה הולכת לבית של ג'וסף, יורדת למרתף, מוצאת את הכלא המוזר ואת שאר הילדים ומשחררים אותם. זהו, סוף סוף הם חופשיים. בשלב הזה, אליזבת בשנות ה-40 שלה. עכשיו, כל מה שאני יודעת על החיים כיום של אליזבת והילדים מהמרתף זה שהם חיים שקטים במקום אחר תחת זהויות בדויות, ואני ממש מקווה שהם מאושרים ושמחים וטוב להם. ובנימה החיובית הזאת, ג'וסף קיבל מאסר עולם על כל מיני דברים: חטיפה, גילוי עריות, הרצח של התינוק הזה שהוא נתן למות במרתף. עכשיו, משהו שאני לא כל כך בטוחה לגביו ואני צריכה לשמוע את הדעות שלכם, זה אם אתם חושבים שהמשפחה באמת לא ידעה מה קורה למטה, שמישהו, לפחות אשתו, בטוח ידעו משהו. בקיצור, תכתבו לי מה אתם חושבים בתגובות.